אני נולדתי בקיבוץ רמת רחל ב-1934, בג' שבט, בירושלים, בהדסה ישנה. אמא מספרת לי שהיא הגיעה לשם ברגל, כי היה באותו לילה שלג בירושלים, והילד רצה לצאת לאוויר העולם. והיה שלג, ואני יצאתי לבן, אז היא צעקה, אוי, נולד לי וייסרקה. וייסר ביידיש זה לבן. ומאז נשאר לי השם וייסר עד עצם היום הזה. אני בדרך כלל, האלרגיה הייתי לדבר אחד, לביצים. לא יכולתי לצאת לאכול ביצה. למה? אמא שלי ריכזה את הלולים ברמת רחל, ואני כנראה מזה. והיו מכריחים אותה, הייתה יושבת מטפלת, עד שאתה לא גומר את הביצה, אתה לא קם. ואני תמיד הייתי קם, הייתי איכשהו בתחבולות מסדר אותם. לוקח פעם את הביצה, דופק פה, דופק שם, כאילו שותה, מכניס לכיס, יוצא וזורק אותם. עד שיום אחד אמרתי, מה, אני צריך לזרוק את הביצים? חבל. הייתי אחראי על המשק חי. הייתי נכנס ושם את הביצים בארגזי ההטלה של העופות. יום בהיר אחד אני הולך, תופס אותי הגזבר, סתירות לחי ימינה שמאלה. מה קרה? מה? ואני בוכה וצועק, מה אתה עשית לי? ואז הוא צורח עליי, מכרת את הביצים הקשות שלנו. זה מה שאני רוצה להגיד לך. אני מדבר אחד נשברתי, זה עניין של הלינה המשפחתית. נולדה לי בת ב-73, חצי שנה לפני המלחמה. בת שלישית כבר או? כן. ולא הצלחתי לראות אותה. הייתי מגיע הנה בלילה ויוצא ב-4 בבוקר ולא ראיתי אותה. ופתאום נכנס לי העס כזה של הלינה המשפחתית. ובקיבוץ פה דיברו ודיברו ודיברו. אמרתי, חבר'ה, אני לוקח את זה על עצמי. ולקחתי את העס כזה והתחלתי להוביל אותו. תכנון, זה פה בנינו. התעסקנו פה עם 65 יחידות שצריך היה או להרחיב או לבנות. לפני ההחלטה או כבר קיבלתם החלטה? החלטה. הוא קיבל החלטה והוא התחיל להזיז, אבל התחלת להזיז גם עם הרחבה של בנייה. לא, חכה רגע. זה, כן. לא הרחבה, אני מקבל הרחבה על הדירות. כן. את הדירות האלה. בלי שעות קיבלו. הוא גם קבלן היה. את הדירות האלה, אתה רואה פה שצריך לעלות עם מדרגות. את זה הוספנו ושם... אבל זה עוד לפני שקיבלתם, הקיבוץ קיבל החלטה על לינה המשפחתית. קיבלנו החלטה עקרונית. עקרונית. אבל לא שאלתי איפה הכסף ומה כסף. קדימה. יאללה, קדימה. התחלנו לעבוד. גמרתי את המבצע הזה והמשכתי במבצעים הבאים. המבצע הבא זה היה מבצע של בית הספר במקום. אני לא רוצה לספר לכם, זה היה בדיוק כמו בגליל, כל קיבוץ עם הבית ספר שלו, או 2-3 קיבוצים שמתאחדים ביחד, ופה היה צריך ליצור בית ספר של הקיבוצים רק. שרק קיבוצים? רק קיבוצים. אי אפשר ללכת במכה אחת את הכל. הייתה אינטגרציה בשביל... כן, כן, חכה. החלטתי. פה תהיה חטיבת יסוד, ומעגן מיכאל יקימו גם חטיבת ביניים. בתנאי שיקבלו את כל המושבים. במועצה האזורית אצלנו התחלתי את ההרחבה של היישובים. הקיבוצים, מה פתאום אנחנו לא צריכים? רק המושבים. התחלתי עם המושבים, מושב. לקחתי על עצמי
את הדבר, את הדובדבן בכל מקום. אמרתי להם, אני משתתף בכל גינון שצריך. הגינון על המועצה האזורית. אחרי המבצעים האלה נשאר לי עוד מבצע אחד, וזה הרחבת עין כרמל. לקבל לעין כרמל 60 משפחות במכה, אף אחד לא מהקיבוץ. אמרו לי, על מה אתה הולך? אתה משוגע? מי יסכים לבוא הנה בכלל? קיבוץ עם חובות עדנה. מה אתה עושה? לאן אתה מביא אותנו? אמרתי להם, אני מביא אתכם לחוף מבטחים. תאמינו לי. לא עברו 5 שנים, ועין כרמל מ100 מיליון הפכה להיות שילה שחייבת גרוש אחד באף בנק. עשינו עוד מהלכים שלא היו ולא נבראו. הקמתי פה מה שנקרא בננות החוף. לא יודע אם שמעתם עליהם. זה חברה שהיום היא בסדר גודל של 250 מיליון ש"ח. וככה אנחנו בנינו את החברה הזאת. זה עכשיו חברה שיש בה הכל. עכשיו לא רק בבננות, הלכנו לאבוקדו גם. 5,000 דונם. בחקלאות של בית השיטה, ועכשיו נכנסנו לעניין ענבים.